שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה, תודה שאתם איתנו, מה העניינים, מה נשמע, איך אתם, איך בבית, בסגר, תשבו על הספה, תתרחו על הכורסה, תשתו קפה, תשתו משהו, סוף היום, אנחנו איתכם, אין לכם מה לדאוג. תראו מי התקבצו בה, במיוחד בשבילכם, איתמר פליישמן! מה קורה, איתמר? אני מרגיש פה מה זה מוגן. כן. גם אתה וגם יאקי אחרי הקורונה, בא לי לקק אותך, אני יכול לקק אותך. לא, לא, אני, עזוב, אל תד... תחשוב, עזוב. אוקיי, בוא נתקדם. בוא נתקדם. אל תכניס אותי לפינות שאני אחרי זה לא יכול לצאת מהן. רבותיי, אנחנו היום במתכונת קורונה. יש פה רק שניים באולפן. יאקי אדמקר! מה קורה, מה העניינים? מה קורה, יאקי? בסדר, מרגיש לי רק כזה פתאום. אתה יודע, בס, הסגר. כן. אבל נשרוד את זה, נראה לי יהיה בלגן ואקשן ו... נשרוד את זה איכשהו. תראו, שמנו בתל אביב שניים שהם פשוט בתל אביב, ואנחנו אם הם יצעקו, כמו שהם רגילים לעשות, אנחנו נשים אותם על מיוט, זה נורא פשוט פשוט. כי למשל אורי זקי מקפיד לצעוק, אורי זקי בפינת השמאלני המוכה והעמוקה בחתיך השמאל. מה קורה, אורי? תוריד את זה, תוריד. אני אוריד את המסכה. כן. הגיע הזמן שתוריד את המסכה. אני בסדר גמור, אני לא יודע, יאקי שם אמר, יהיה בלגן, יהיה זה, זה היום מסוכן, עלולים לחסום אותו בטוויטר. יפה! הספרדים לא אמורים להיות מצחיקים יותר מימנים. לקח לפן של זמן להגיע לירושלים. יפה. ואופיר דיין בפינת האישה שלנו, מה נשמע? שלום, זה כיף להיות בפינת האישה, מה אני אגיד לך, כל חיי חלמתי. הכל בסדר? מה חדש בגינות שומרון, מעלה שומרון? תזכירי לי. מעלה שומרון. מחר מתחילים סמסטר באוניברסיטת קולומביה, כבר לא יכולה לחכות לשמוע מה יש לכל המרצים הסופר פרוגרסיביים להגיד על טראמפ. רגע, אבל איך את מתחילה סמסטר בקולומביה? קולומביה זה, מה לעשות, עדיין לא בארץ הקודש. בזמן שכל העולם בזום, זה ממש בארץ הקודש. איזה יופי, מעולה. שיהיה בהצלחה. יופי, טוב, רבותיי. אז אם זה בסדר מבחינתכם, ובסדר מבחינתכם שם בבית, יאללה, בואו נתחיל. מלא זריקות חידוד. אני לא חושב על הכפתור. ידידי, מנכ"ל פייזר, אלברט בורלה, שאנחנו נביא משלוחים אחד אחרי השני, ואנחנו נשקריות. לקראת אמצע מרץ אנחנו נגיע ל5 מיליון איש במדינת ישראל שיקבלו את החיסון נגד קורונה. טוב, ושוב נתניהו מביא לפה היום מטוס עם 700 אלף ערכות חיסון, או כפי שקוראים לזה בארץ הקודש, חיסונים. והמבצע ממשיך, וסיסו וסימחו, ואבא נגילה, והכל טוב, לא יקי. אני חושב שכן, תשמע, קודם כל שפו נוסף, אמרנו את זה שבוע שעבר, נגיד את זה עוד פעם לראש הממשלה נתניהו, אומרים שעד סוף מרץ מדינת ישראל תשלים פחות או יותר את כל מבצע החיסונים, אוקיי? ואתה יודע משהו? די מדהים אותי לראות בתקופה הזו של הבחירות, יושבים החבר'ה מהמפלגות האחרות, אלה מהגוש של רק לא ביבי, ושואלים אותם פעם אחר פעם, אתה יודע, אפילו התקשורת, תגידו איזה מילה טובה לראש הממשלה נתניהו על זה שבכל זאת הצליח פה עם המבצע חיסוני כמו שאף מדינה לא הצליחה. ואז אתה רואה אותם מתפתלים ואומרים, כן, נכון, אבל זה לא הכל. זה אמנם רק החיסונים. אז נכון, אני מסכים שזה לא הכל. יש פה עוד המון בעלי עסקים שצריכים להתאושש וכלכלה שצריכים להוציא אותה ממשבר ענק. אבל שפו ענק לנתניהו על זה שאנחנו כנראה המדינה הראשונה שתצא מהמשבר הזה. תפו, תפו, תפו. בפער רציני מהשאר, כן. תשמע, אני כאילו, אתה יודע, שנייה תל אביב, אנחנו כבר איתכם, שנייה. מה, לחוצים שם. כן, תחכו בסבלנות שם בתל אביב, כן. תראה, מה שרואה, דבר ראשון צריך להגיד זה, אנחנו בתוך אירוע היסטורי לחלוטין, בכל מה שנוגע לא רק למדינת ישראל, אלא באופן כללי, כל העולם מסתכל לכאן, ישראל עושה פה מבצע, באמת שעתנו היפה ביותר. ואני חושב, אתה יודע, נפל לי זה הסימון בימים האחרונים, אני רגיל שכאילו כל מה שטוב לביבי עם נגד. אבל תמיד חשבתי שיהיה לזה איזה קו. איזה גבול, איזה מקום שהם יגידו, אתה יודע, בהכי פשוט, וואלה, עשה כאן, שיחק אותה בגדול, לא שם שם, אבל הוא זבל בשאר הדברים האחרים. ואפילו כאן, אני ראיתי אנשים שאמרו ב... לא, מישהו עכשיו, חנן המיעור ציטט עכשיו את שטרסלר בארץ, שאומר, אין שום קשר לביבי. בדיוק, שום קשר לראש הממשלה. זה מתחיל לשמוע כמו יאיר גולן, שאמר שזה בכלל הישג של השמאל. הישג, וראיתי את רונן צור, שאומר שצריך לפתוח בחקירה. בחקירה, אז אני באמת, אני אגיד פה לנתניהו, אשריך שנתפסת, בנימין נתניהו. כל הכבוד, איזה אירוע, היסטוריה, עכשיו תן לאורי להתמרמר, אולי יש לו איזה משהו. תל אביב, אנחנו איתכם. טוב,
אנחנו אוהבים, אתה יודע, לצחוק על ביבי, שהוא אומר כל העולם מסתכל עלינו. בואו שנייה, נשים את הדברים על השולחן. כל העולם מסתכל עלינו, כל הממורמרים שאומרים, אבל אנחנו נותנים לפייזר מידע. אתם יודעים מה? שיתנו איזה מידע סטטיסטי שהם רוצים, על כמה חולים יש לנו, כמה חולים אין לנו, באיזה גילאים הם. בסופו של דבר, אנחנו המדינה הראשונה בעולם שתצא מזה. ואני מדברת היום עם חברים שלי בניו יורק, שזה לא מדינת עולם שלישי. הם אפילו לא קרובים לזה. במרץ, כשאני כבר אהיה אחרי החיסון השני, מנת החיסון השנייה, ההורים של חברים שלי כנראה עדיין לא יקבלו את הראשונה. אז אורי? באמת שפו למבצע המטורף. תראה, אני האחרון שיהיה פה בפוזיציה, ואני יכול, אני לא אוהב להעיד על עצמי, אבל לא רק בפטריוטים, גם בטוויטר החשוף, ציוץ שלי שזכה לעשרות אלפי צפיות, בו אמרתי, צריך לתת שפו גם לנתניהו, אם אכן ישראל תהיה המדינה הראשונה שתחוסן בעולם. אז אף אחד לא יכול להאשים אותי, ואמרת שבוע שעבר איתמר שתעקוב אחריי. אף אחד לא האשים, אורי. לא, הוא אומר שאורי התמרמר. אתה לא עוקב אחריי עדיין בטוויטר, אני שם לב. זה כבר לא בסדר. לא הרווחת את זה. עכשיו, מעבר לזה, אבל גם צריך לזכור, וחבל, וזה בדיוק סוג הדברים שנתניהו בהם, הסיבה שהוא כל כך לא קונצנזוס בעם הזה, ואתם גם כן באותה פוזיציה, ינון וחבריך. כי מה היה כואב לנתניהו לומר את האמת? נכון, נתניהו הוא זה שעשה את המסע ומתן וסייע על המסע ומתן, וכראש הפרמידה מגיע לו הרבה מאוד רספקט על הדבר הזה, וגם על זה שהוא התעקש ודיבר עם בורלה וכל הדברים האלה. אבל גם כן, מערכת הבריאות שלנו שבנויה על ידי קופות החולים האלה הישנות שכולנו בהם והמידע שבהם, זה גם חלק בזה. מה היה קורה אם במסיבת העיתונאים שלו היה יושב לצד מנכלי קופות החולים, שאגב מייצגות את כל ההיסטוריה של המדינה הזאת מההסתדרות, okay. ועד ההסתדרות הרוויזיוניסטית. Okay. מה היה קורה אם הוא קצת היה חולק ולא מרעיף על עצמו שבחים? ביבי וברקצלנסון. להגיד את האמת ולצאת מהפוזיציה, תלמדו ממני. בתחילת הקורונה, כשעשו מסיבות עיתונאים רבות משתתפים, אז כל הזמן היו תלונות. בסדר, אז כל הזמן היו תלונות. בסופו של דבר, הדבר החשוב הוא שכולנו מתחסנים. תודה. הפרות נקודתיות במגזר החרדי, זו כותרת לא הוגנת, כותב שילה פריד. הפרות נקודתיות משמע שאינן תופעה ולא מכה שמאפיינת מגזר מסוים. הפרות נקודתיות יש גם בתל אביב ובכל מגזר ובכל מקום. כבר אי אפשר לעשות משדר של שעה בלי להזכיר חרדים כקולקטיב. אני לא מסכים, אגב, עם הציוץ הזה. אני אגיד לך גם למה. כי בסופו של דבר, נכון שהפלגים שפתחו היום את מוסדות החינוך הם פלגים בשוליים, מאוד מאוד קיצוניים, אנטי-ציוניים, שלא מתוקצבים מהמדינה ברובם. אבל בסוף הם קבוצה, זו תופעה, זה לא ראית עוד מה היה בחוף הים בתל אביב? כן, אני כן. אני צריך להגיד לך? חד משמעית, גם מה שקרה בחוף הים בתל אביב הוא גרוע מאוד. אבל אני אומר שוב פעם, רוב הציבור החרדי מציית לסגר, ציית לסגר. היית הולך היום ברוב מוסדות החינוך החרדים, והמוסדות האלה היו סגורים בניגוד למה שקרה בסגר השני. ועדיין, כשאתה אומר שהיו הפרות נקודתיות, זה נכון, זה בסופו של דבר זה קהילות שלמות. של הפלג הירושלמי ושל סאטמר ובמאה שערים שנותרו תסתכל, פתוחים. תסתכל, רחוב רבי עקיבא, תסתכל בבני ברק. אבל ינון, אתה לא שומע מה שאני אומר. החרדים כחרדים, המיינסטרים, הספרדי, הליטאי, החסידי, מציית לסגר חד משמעית. יש שוליים שהם אנטי-ציונים וקיצוניים שאתה לא יכול להתעלם מהם. איך אתה יכול להתעלם מחסידות שיש בה מאות משפחות, שקציני משטרה יודעים על אירוע שהם מקיימים אתמול בתוך בית מדרש במאה שערים, מרימים אליהם טלפון מראש, וקציני המשטרה לא באים לאכוף שם. אז מה, אז... טוב, הם אומרים שזה לא ניסיון פריצה, כלומר, מה שראינו, המחסום הראשון עם השוטרים שדורסים אותם ורצים קדימה, זה השוטרים נדרסו על ידי אנונים, כאילו, צעירים מהצפון. מכירה מלא אנשים שלא פורצים, אבל מתחילים לרוץ באמוק. כאילו, אתה יודע, זה פשוט נורמלי, בן אדם פשוט רץ באמוק עצמאי, ברחוב. והמחסום נדרס עצמאי, טיפל את עצמו על הרצפה. מה, לא מבין, כל הטרמינולוגיה שלהם זה מצור ולפידים ונפיל אותו ונסיר אותו וכל הדבר הזה. פתאום עכשיו הם בוכים, איך אתם אומרים עלינו שאנחנו עושים פריצה? מה, תסביר לי מה קורה פה, איתמר, מה אני לא מבין? באמת, ינון. חלאס, חלאס עם הפייק ניוז, באמת. הבנתי את המשחק של נתניהו, שרצה על רקע התמונות בקפיטול לייצר איזה כותרת כביכול, הקוזק הנגזל.
היום הוכח שלא היה שם שום ניסיון פריצה, לא היה שום סכנה לנתניהו. נתניהו השתמש באיזה פרוטוקול של השבק, שגם כנראה הגזים לחלוטין, בשביל לייצר לעצמו איזה עוד תרבות של מסכנות. אתה חי בעולם של פייק ניוז. זה בדיוק הבעיה עם נתניהו. הוא לא מסוגל להתגבר על היצר שלו, לתאר כל מחאה כנגדו כלא לגיטימית. שטויות במיץ עגבניות, פייק ניוז אחד גדול, ואתם כמובן מהדהדים את זה כרגיל אצלכם. פוזיציה. וגם אם זה פייק ניוז, יש סרטון שלהם פורצים את המחסום, עזוב שנייה. אין שום סרטון כזה. הרי גרו אותו. נו באמת, זה טייל שם, באמת שטות גמורה. אז גם אם הסיפורים בשבק חרטה, יש פה סרטון שלהם פורצים את המחסום. מקורות בתוך המשטרה אמרו כבר את זה היום, היום זה ברור, זה היה בכל המהדורות. אולי בערוץ 20 עדיין לא, אולי יתעדכנו מחר או מחרותיי. ונגיד שאתה צודק, מה אתה אומר על הסרטון הזה? הסרטון אנשים רצים, מה אני רואה בסרטון הזה? האנשים האלה הלכו, לקחו לאיזה אחד בן 73, מטבעון, עצרו אותו כי יש לו איזה צילום בבית. תעצרו להם שאתה פויס בתל אביב, תודה. ממשטרת ישראל נמסר בהמשך לאירוע מדווח שירה סמוך לבית ראש הממשלה, והגעתם של קבוצת מפגינים עד לשער הנמצא מטרים ספורים מהכניסה למעון, מחשש שהאירוע עלול לצאת משליטה. דיווח משטרתי הועבר לכוחות האבטחה של שב"כ בתוך המתחם אשר פעלו בהתאם לתרגולות והנהלים הקיימים. אנו דוחים כל ניסיון או טענה בשמם של גורמים עלומים באשר לטיפול במחאות מחוץ למעון ראש הממשלה והסדרי האבטחה. על החתום ממלא מקום המפכ"ל, שוב, כשאין מפכ"ל קבוע וכשאמיר אוחנה הוא השר, אז השטויות האלה ככה יוצאות. בסדר, שבוע ובדיוק בגלל זה עשו ממלא מקום מפכ"ל ולא מפכ"ל קבוע. בוא, בניהו כבר התנצל בטוויטר על זה שהוא אמר שזה פייק ניוז. תוכל גם אתה להתנצל על זה יותר מאוחר, איתמר, כן. אני לא אתנצל על שום דבר, זה פייק ניוז אחד מוחלט. ראיתי בכל המהדורות, פשוט פייק ניוז אחד גדול. כן, אם זה נאמר במהדורות, אז זה בטוח פייק ניוז, זה כן, אני ממש אאמין. בוא, זה גם היה בכלל, סקופ של עמית סגל, בעצם זה היה גם אצל עקיבא נוביק, וגם אצל איילה חסון. עוד שטות גמורה, נו באמת. כן, אורי, הייתי שמח להמשיך לראות אותך מדבר על רקע התמונות שמראות בדיוק את ההפך ממה שאתה אומר, אבל שום דבר מה שאמרת לא היה נכון. אבל עזוב, יש עובדות שאי אפשר להתווכח איתן, ואלה העובדות. האנשים האלה שמנהלים את המחאה קראו למצור על בית ראש הממשלה, קראו למצור על מטוס ראש הממשלה. אימו על נתניהו שאם הוא יהיה, ועל משפחתו, שאם יהיה בלי מאבטחים, אוי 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 מה יקרה לו. אימו לזרוק לפידים לבית ראש הממשלה. קראו לזה בסטיליה. נו באמת, איתמר, אתה לא מאמין לשטויות שאתה אומר בחייך. זה כל מילים של אנשי המחאה. הם גם חרבנו בין המכוניות, לא? לא הוצאתי מילה אחת שלי מהפה, אלא רק של אנשי ראש הממשלה. ומי שמנהיג את זה זה אנשים כמו אהוד ברק, חברים, אז שנהייתם תל אביב, אם אתם לא יודעים לשתוק. כל מה שאמרתי כאן זה דברים שאמרו המפגינים נגד ראש הממשלה, ומי שליבה את זה זה אנשים כמו יאיר גולן ואהוד ברק, שרצו ורצים עם המפלגה שלך. כשרואים אלימות ואנשים שעוברים את הגבול בין הסתה למחאה, צריך פשוט להגיד די, ואתם לא חלק מאיתנו, ואתם לא מסוגלים, ותביאו כולנו לעשות. יכול להיות, האינסידנט הזה לא היה חלק מזה. אני מסכים איתך לחלוטין. איפה שיש הסתה לאלימות, צריך לגנות אותה בלי אולי ובלי אבל. האירוע הזה לא היה קשור, והוא יצא השבוע אחרי, יש דבר אחד בגלל הקפיטול, בספין של ראש הממשלה, כדי לעשות עצמו קוזר מזה. יש דבר אחד לפחות, אני לומד מהסרטון הזה. זה שאם לא הייתה שם מה שנקרא את המגן האנושית של המשטרה ואת החומה, אז הם היו ממשיכים לרוץ לתוך הבית, היו מגיעים לתוך החצר, בין אם נתניהו היה שם, ובין אם נתניהו לא היה שם. רק מה, יש דבר אחד, שממנו אי אפשר להתעלם, רגע חבר'ה, אי אפשר להתעלם ממנו. תל אביב, אני מבקש לא להתפרץ, אי אפשר לשמוע ככה. זה העובדה שבסופו של דבר, אחרי האירוע, עבר שבוע מאז האירוע, לא שמענו על זה שום דבר. אנשי נתניהו שהחליטו לפרסם את זה ולהוציא את זה לתקשורת, היה להם איזשהו עניין לעשות הגבלה מאוד מאוד ברורה בין אירוע שיפר... לא, רגע. זה לא לגיטימי? לא, אני אגיד לך למה זה לא לגיטימי, אני אגיד לך גם למה זה לא לגיטימי. ויש הגבלה כזאת, יאקי? כי אם ההגבלה וההשוואה הייתה בזמן אמת, סבבה. אבל אם ההגבלה נעשית שבוע אחרי, כשהתברר בסופו של דבר שהאירוע נמצא תחת שליטה, אז מה? אז היה אירוע או לא היה אירוע? אז זה לא אותו דבר. אבל היה אירוע או לא היה אירוע? מה זה קשור? אז רגע, אתה קודם כל תחליט, מרזקי, אם היה אירוע או לא היה אירוע, אחרי שתודיע לי, אז תחליט אם זה מניפולציה או לא. Just in the past minute, Twitter has announced it is cutting off President Trump's ability to post on the social media site permanently, suspending the president's account at Real Donald Trump. Twitter saying, after close review of recent tweets from the president's account and the context around them, we have permanently suspended the account due to the risk of further incitement and violence.
טוב, הם עשו מה שהם רצו לעשות כל הקדנציה שלו, סתמו לו את הפה, הורידו את החשבונות שלו גם בטוויטר, בפייסבוק, בגוגל, ביוטיוב, בכל המפלצות טק שיכולות לעשות את זה. וכמובן שסתימת פיות בסופו של דבר גוררת אלימות. אנחנו גם ראינו מה קרה בישראל כשסתמו פה פיות לאנשים, איך זה נגמר. בטרגדיה אולי הכי נוראה שקרתה פה בציבוריות הישראלית. אז זו דעתי, שסתימת פיות מובילה לאלימות. אז השמאל השם ברצח רבין גם, או עכשיו... או... מה שמעניין בכל הסיפור הזה, כזה, שתמיד כן? סתימת הפיות היא לכיוון אחד. היא לצד אחד במפה הפוליטית, גם בישראל כשאתה רואה שפייסבוק מורידה וחוסמת חשבונות בפייסבוק וברשתות וטוויטר עושה את זה בטוויטר, זה תמיד משום מה רק אנשי ימין שמהיזים פתאום לומר את מה, את מה שמותר להם להגיד במסגרת חופש הביטוי, אבל זה לא מותר, אבל זה לא מותר בטוויטר ופייסבוק. וגם בארצות הברית, אני חושב שמה שקרה מבחינת טוויטר ופייסבוק, שלחו וחסמו את נשיא ארצות הברית, שהוא ראש המעצמה הגדולה ביותר בעולם, זה בושה וחרפה, וזה בעיקר צריך להדיג את כולנו, כי מחר זה כל אחד ואחת מאיתנו שיחסמו לנו שם צוצות צינור במטות המפלגות, חמישה הרוגים, אחרי שהוא הוביל אלימות, חסמו אותו, סוף סוף אגב. נשמה, זה לא ילך. אנחנו בשני אולפנים, אתה נכנס לתוך הדברים ולא מבינים שום דבר. תקבל רשות דיבור, תדבר בבקשה. בבקשה, דבר. אין בעיה. דבר. אל תיעלב, דבר, כן. טראמפ הוביל, הסית לאלימות שהובילה לכך שעלו עשרות אלפי אנשים על גבעת הקפיטול, על הקונגרס האמריקאי. נהרגו שישה אנשים כבר, שני שוטרים וארבעה מפגינים. היו שם בקבוקי מולוטוב שנקראו, שסודרו ככה, שיכלו להיות כמו נייפלאם של בקבוקי תבערה. היו מטעני צינור. כל זה כתוצאה מההסתה של טראמפ. הדבר הזה היה צריך לקרות הרבה לפני כן על ידי טוויטר ופייסבוק. הגבול צריך להיות לא דעות, אבל הסתה לאלימות. כשאדם כל כך עצמתי, יש לו את הכוח לצייץ בעשרות אלפי אנשים, בדיוק כמו שהוא אמר, עולים על הקפיטול, אז בהחלט צריך לחסום אותו. לא צריך לחסום דעות, צריך לחסום מעשים מסוכנים. סתימת פיות זה הספציאליטה שלכם, אנחנו יודעים. אופיר. אני מסכימה עם אורי כמעט בהכל. אני חושבת שהנאום של טראמפ שבו אמר אנחנו לעולם לא נודה בהפסד, עכשיו כולנו נצעד ביחד לקפיטול, היה אחד הנאומים המזעזעים וה... באמת כאילו נוראים שאני זוכרת, ויש לו אחריות מלאה למה שקרה שם, כולל המוות של התומכים שלו. אבל אני חושבת שהדרך שבה רשתות המדיה החברתית בחרו להתמודד עם זה הייתה, סליחה, אבל בטומטמת בטירוף. במקום לחסום אותו לזמן מסוים או לתת איזה סנקציות, הם רק הגבירו את הכוח שלו. מי הם בכלל שיחסמו? במקום לראות כמסית, שאת חמינאים עשירים הרשעים האמורים האלה. על מי אתם עובדים? על מי אתם עובדים? על מי אתם עובדים? במקום שהוא ייראה כמסית שנענש, הוא עכשיו נראה כמו איזה קוזק נגזל, לקחו לי, אכלו לי, שתו לי. בבקשה, היית מה לסיום. וכל התומכים שלו רק יהיו עכשיו עוד יותר נלהבים. תראה, לסיום אני אגיד לך דבר כזה. כל מה שנאמר על טראמפ וזה שהוא עשה מה שנקרא גזלייטינג, כאילו העלת להבות וזה גרם לזה, הכל נכון. אממה. אני לא מאמין לא לטוויטר, ואגב, אני גם לא מאמין לא לאורי. לטוויטר אני לא מאמין, בגלל שיש להם שם חשבונות אנטישמיים וחשבונות של חמנאי וכו' וכו' וכו'. ולאורי אני לא מאמין, כי הוא בתפיסה שאנשים שהכי מסיתים נגדנו, ובגללם רוצחים יהודים גם ברשת, צריך ללכת לא רק לא לסתום להם את הפה, לעשות איתם הסכמי שלום, לתת להם נשק ושטחים, וואלה, לא אמין בעיניי. איתמר, זה שבשבילך כל ערבי הוא כבר מסית. כן, אבו, זה מה שהוא אמר, כל ערבי מסית. חמינאי, לא, נכון. את חיזבאללה, ואני מברך על זה. טוב, בואו נצא לעשות. חמינאי עדיין יכול לזה, רק התחלנו, רק התחלנו. רבותיי, זה ימשיך יותר גרוע, תהיו איתנו אחרי הפרסומות. היי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. אני לפחות משתדל שאנחנו נבנה באמת בלוק של אותם ארבעת מפלגות שחתמו על הסכם עודפים, שגם מיד אחרי הבחירות זה בלוק שינהל את המסע ומתן. אני מקווה שיהיו עוד כמה מפלגות שיהיו מוכנות להצטרף לאותו בלוק. טוב, אז הוא מדבר על בלוק של גדעון סער, בנט, לפיד וליברמן. כמה זה נותן להם?
לא, הוא לא מדבר על בלוק שירוץ ביחד רשימה אחת. כן. ישתף פעולה, כמו שנתניהו... כמו שיש הבלוק של נתניהו בחרדים. של גוש הימין, כן. מה זה, כמה זה נותן להם? תשמע, ברור שזה כוח אחרי הבחירות, רק מה? יש את השאיפה של ליברמן ויש את המציאות. במציאות לא בימינה מכירים את הקשקוש הזה, ולא אצל יאיר לפיד היום עשה תדרוך לכתבים פוליטיים ואמר שהוא לא מכיר את זה ורק הוא שואף ומקווה לזה. זה לא מגיע ל-60 גם, זה 50 ומשהו. לא, תשמע, הסיפור זה לא אם יש לך בבלוק הזה 60 או 61 או אין לך 61. הסיפור שכשאתה משחק 4 שחקנים ואתה מגיע עם זה ככמות מנדטים גדולה, אז אתה קובע את הטון על המגרש. בדיוק כמו שנתניהו עשה עד עכשיו, כשהוא לא יצליח להרכיב את המשלה. כן, אבל עמית סגל כמדומני דיבר הערב על סוג של איחוד של גדעון סער ובנט. לסוג של מפלגה שרצה ביחד, אתה מכיר כזה דבר? אני אגיד לך משהו. כמו שעמית עצמו אמר, אני לא יודע שיש דיווחים, שיש מגעים כאלה, אבל בהינתן מצב שדבר כזה יוצא לפועל, צריך כמה תנאים בשטח מבחינת שניהם. קודם כל מבחינתו של בנט שהוא לא הולך עם סמוטריץ', מבחינתו של בנט שהוא עדיין נשאר... כי סמוטריץ' לא ילך לחיבור כזה עם גדעון סער, בשביל מה לא להיבלע בתוך מפלגה כזו, ושבנט לא מצליח להגיע חזרה לשאיפה שלו של 16-17 מנדטים, ואחרי כל זה שהוא רוצה להגיע לגדעון סער, שגדעון סער גם מוכן לקלוט אותו, כי הוא יודע הרי בסופו של דבר שתקרת הזכוכית... כן, ושהוא מקבל את ההנהגה של גדעון. כמין הנהגה משותפת, סבבה, וזה, אבל... גם רוטציה לא שותה ממשלה בעצם. כן, ברור, זה כן. ודאי, זה ודאי, אבל אני חושב שגם אחרי כל הסיפור, כשנפתלי ירצה בזה, גדעון הוא צריך להסכים לזה, ולכן אני אומר, גדעון לא סס לזה, כי בסוף הוא יודע... אבל זה משנה את המציאות? זה משפר את... זה רק יכול לשפר את מצבם, אחרת אני לא רואה אותם עושים את זה. מה, לדעתי זה ממש... בהיגיון זה הדבר היחיד שמשפר את המציאות מבחינתם. כי במצב הנוכחי, ובטח עם מה שליברמן אומר יקרה, אנחנו הולכים לבחירות חמישיות, אפשר כבר אז כאילו... אז נגיד שיש להם 30 מנדטים, כמו הליכוד, מה קורה אז? א', שאתה מפלגה עם 30 מנדטים וברור, ויטילו עליך את הרכבת הממשלה, וזה יהיה לגיטימי גם, כי אם נתניהו מביא 30 ושר מביא 17... וצריך לזכור שהנשיא הוא ריבלין. לא, לא קשור. אם נתניהו מביא 28, אוקיי, וכל אחד מביא מהם בין 13-17, אין לגיטימיות לזה שהם יקבלו את הרכבת הממשלה. איך הם מגיעים אבל ל-30 מנדטים? זאת אומרת, בנט הרי בא לסיפור כזה עם הילד שקד ומתן כהנה, זה מקפיץ אותו, את גדעון סער, מ-17 מנדטים ל-30 מנדטים? לא, לא, הרגע בסקרים הוא 18. ברור ששניהם ביחד, אבל זה מקפיץ אותו פתאום ל-13 מנדטים. אלביב, כן. אז אני רק רוצה להגיד את הדבר הבא. אני חושב שהבלוק הזה הוא סך הכל הגיוני, הגיוני שהוא יקרה. הבעיה היחידה שם זה בנט, ובנט צריך להחליט מתישהו, איפה הוא. כי הרי בסוף כאן, קו פרשת המים, כן ביבי, לא ביבי, בפוליטיקה הישראלית, כבר 3 מערכות בחירות ועכשיו הרביעית. מה שבנט יחליט זה מה שיהיה, לא בטוח שזה ייתן לממשלה לנתניהו, זה כן ייתן ממשלה למי שרוצים להחליף אותו. ואנחנו כאן כדי להגיד לו, עד כאן. תם זמנך, בנימין נתניהו. אזרחי ישראל מראים לך את הדרך החוצה מבלפור. אני פונה היום אל כל אזרחיות ואזרחי ישראל שהבינו שהמשך שלטונו של נתניהו מזיק למדינה. שיודעים שהגיע הזמן לדרך חדשה, מבוססת על תקווה, חזון, דרך שתבנה אמון מחודש בין אזרחי מדינת ישראל לבין נבחריה. טוב, בינתיים יש שם איזה מועמד ערבי שחשוד בפלילים, או עצי, כבר הוא בתוך איזשהו הליך פלילי. יש שם את גונן בן יצחק שהוא גם כן מואשם בפלילים. הנה, ערוץ 20 צייץ היום עורך החדש של בוגי אלון, עורך הדין איימן אבוריה מסכנין, חשוד בפרשת שוחד, ונעצר בגינה לפני כשנתיים, התיק פתוח ונבדקת אפשרות להגיש כתב אישום. אופיר. אני חושבת שזה פשוט עצוב, זאת אומרת, בוגי אלון היה רמטכ"ל, הוא ללא ספק איש רציני, לא טיפש, איש מצליח ומוצלח, שאפילו עשה דברים חשובים בפוליטיקה הישראלית. ובסוף השנאה שלו לביבי הביאה אותו למקום כל כך הזוי, הוא חובר לאנשים כמו גונן בן יצחק, שאם לפני 10 שנים היית אומר לבוגי שהוא הולך לחבור לבן אדם עם הדעות המדיניות של גונן בן יצחק, הוא היה מתפקע לך מצחוק בפנים. אם היית אומר לו שהוא הולך לחבור לאנשים שאליהם הוא חבר, רק שם השנאה המקודשת הזאת לביבי, זה פשוט, זה הוריד אותו לפסים הזויים. מעבר לכך שאני כמובן, כמו כולנו פה, לא מבינה איך הוא חושב שהוא יעבור את אחוז החסימה, אני חושבת שאם אפילו יכניסו אותו לסקר, זה יהיה מחמאה בשבילו. אורי? אני חושב שזהו, הסתיימו הבחירות,
70 יום לפני הבחירות, ברגע שבוגי יעלון מכריז על מפלגה, זהו, אין טעם לאחרים לרוץ בכלל. מייק דרוק. הוא לקח את הבחירות בלנדסלייד, הוא הולך לנצח בענק. לא יודע מה עובר לאיש הזה בראש, לא יודע מה קורה שם לרמטכ"לים כשהם עוברים לפוליטיקה, שילוב בין האגו לבין חוסר הבנה מוחלט בפוליטיקה. היה לו מקום בטוח אצל יאיר לפיד, נתן לו הרבה כבוד, בזבז את זה, האיש חי בסרט. אני חושבת שיש פה גם עוד משהו יותר גדול מזה. אנחנו גם צריכים לשאול את עצמנו מה קורה לנו עם הרמטכ"לים האלה. זה שבן אדם היה רמטכ"ל, ובוגי אולי הדוגמה הכי טובה לזה, שבן אדם שהיה רמטכ"ל לא אומר שהוא יכול להיות פוליטיקאי טוב. אנחנו רואים את זה עם בוגי, אנחנו רואים את זה עם גנץ, אנחנו רואים את זה עם יאיר גולן, שהוא פחד אלוהים שהבן אדם הזה היה כמעט רמטכ"ל. אולי הגיע הזמן גם להסתכל פנימה. תגידי רפול, תגידי עוד כמה אנשים. אני מסתכלת על הערכת הפוליטית הנוכחית. אולי כדאי להסתכל. שנייה, תודה. אולי הגיע הזמן להסתכל פנימה ולהגיד שאולי קצת הגזמנו עם הרצה. שמע, אני לא חשבתי שיגיע היום שיהיה פוליטיקאי שיביך אותי לראות אותו יותר מבני גנץ. אבל איכשהו, גם את ההישג הזה, בוגי יצא, באמת כואב הלב, באמת כואב הלב על האנשים האלה. לחבור לגונן בן יצחק, שהוא אחלה אולי והכל סבבה, אבל זה איש שמאל, מהכי שמאל, שבוגי, אתה יודע, אפילו לא, האיש בכזה ורטיגו, שבאמת כואב להסתכל עליו. והערה אחת על מה שאופיר אמרה, זה הערת הזרה, זה לא רק האנשים האלה, צריך להבין, זה הקצונה הבחירה של צה"ל. לא, אבל זה נכון גם לאנשי עסקים, איתמר. אני אגיד לך מה, זה לא אותו מקצוע. להיות איש צבא ולהיות איש עסקים, זה לא אומר שאתה מתאים לפוליטיקה. אני מסכים איתך אחרי שאתה מקבל את הכאפה. אבל אם אתה מקבל את הכאפה, ועדיין אתה ממשיך עם הדבר הזה, כשלכולם סביבך ברור שאין סיכוי לשום דבר, אתה רק מביך את עצמך, זה משהו שאמור לגרום לנו לשאול את עצמנו שאלה טובה וגדולה על הפיקוד הבכיר של צה"ל. שמע, אני רוצה להגיד עוד משפט אחד. אני חושב שאם יש משהו שראוי לציון ולא צוין כאן, זה האנושיות במידה מסוימת, במידה רבה, של יאיר לפיד, שגם אחרי טריקת הדלת הזו של בוגי יעלון עליו, עדיין אומר היום, יש לי עדיין אפשרות, מה שנקרא, לחיבור מחדש עם בוגי, כן? אני לא... אני חושב שזה משהו שהוא ג'נטלמן. נכון, יעקי, משהו יתהפך בימים האחרונים, כי אנחנו... טוב, עכשיו זה קמפיין נגד אורלי... תן לי להשלים. מה? תן לי להשלים, זה היה פאנץ' חביב. כן. עד היום כולנו, גם הציבור אמר, וואו, איזה מסכנים, בוגי וגנץ ואלה שהם תקועים שם עם יאיר לפיד, וזה, אבל פתאום יש איזו פינה חמה ליאיר לפיד, שהיה צריך להתקע עם שלושת ה... באמת, ואי אפשר להסביר את זה. טוב, עכשיו קמפיין נגד אורלי לוי בליכוד, נגד שריון שלה. מי רוצה להגיב? לא, תשמע, אני אגיד לך משהו, אני חושב שאורלי לוי באמת הגיע... אנחנו רצנו איתה בבחירות האחרונות. קודם כל, אני אשמח מאוד אם היא תיכנס לליכוד. למה? כי היא פצצת זמן מתקתקת. זאת אישה שיכולה להגיד כל מה שהיא רוצה, שקרנית, באמת שקרנית, עם אומנם חסינות, אבל שקרנית. אמרה, ראיתם פה בתשדיר הזה, דיברה נגד נתניהו, שהיא לא תשב איתו בחיים, שהוא צריך לבית משפט. היא אמרה שהיא תשב עם הרשימה המשותפת, ואז אחרי זה, בגלל זה, כביכול פירקה את העבודה גשר מרץ. מגיע לליכוד, שיקלטו את אורלי לוי אבקסיס, שיבוסם לכם, תהנו. טוב, אפשר? בתור חברת הליכוד בפאנל הזה? אנחנו לא רוצים אותה, תודה. אורלי לוי אופורטוניסטית, סוציאליסטית והחמאתי. הליכוד אמורה להיות מפלגה לאומית ליברלית, ולאורלי לוי אין שום דבר שקשור לליברליות. לא רוצים אותה, תודה, אתם יכולים לשמור אותה לעצמכם. תשמע, אני קודם התחלתי לומר שאם הייתה טיפת, מה שנקרא, רצפה לציניות בפוליטיקה, אז היא גם שברה את השיא הזה. ואני אגיד לך משהו, בסופו של דבר אני לא חושב שבגלל הסיבות שאורי או אופיר אמרו כאן, לא צריכים את אורלי לוי בליכוד. אני חושב סיבה מאוד פשוטה. שמע, פוליטיקאית או בכלל מועמדת שמגיעה ובכל מערכת בחירות מדלגת ממפלגה אחת למפלגה שנייה, מגוש אחד לגוש שני, אז שתלך לעשות מה שנקרא איזשהו חשבון נפש, פסק זמן. רגע, מה זה שונה מיועז והנדל? איך? מה זה שונה מבוגי? מה זה שונה מ... אתה משווה? מה, יועז והנדל היו בכחול לבן, אחרי זה בקואליציה, עכשיו במפלגת ימין. אורלי לוי אבוקסיס הגיעה מישראל ביתנו, עברה אחר כך
אני, אתה יודע, יש כל כך הרבה מפלגות ורשימה ארוכה. בוא נגיד את האמת פה על השולחן, אוקיי? אורלי לוי, שאין לי שום מילה טובה להגיד עליו, לא מעניין אותי אם היא תהיה בליכוד, כן? אבל היא לא עשתה, כמו שינון אומר, שום דבר שלא ראינו כאן בשנים האחרונות. יש אישה אחת שמדברים על חזרתה לפוליטיקה עכשיו. קוראים לה ציפי לבני, הבת של המלחה, של המשפחה הלוחמת, הנסיכה, כן? שעברה מהצד הכי ימני לצד הכי שמאלי, והריצו אותה לראשות הממשלה, כל עיתונאי ישראל, גם יחד, ומי שבחר בה היה אורי זקי, או שהריצו אותה לראשות הממשלה, היו אורי זקי ומרת, בדיוק כמו שהם תמכו במפלגות. מה זה קשור, איתמר, אסור להחליף עמדות פעם אחת, אבל. מה, פורפרה? אסור, זה לא אותו דבר. אסור להחליף מפלגות פתאום. רק עכשיו אנחנו רואים פה את בוגי, שבאמת, אני עצמי הייתי חבר ליכוד, נכון? אז מה? עזבו, שחררו, אם לא הייתה אורלי לוי מבית שאן, אף אחד לא היה אכפת. אז עכשיו עניין הדתי. כן, זה רק הדתי. אז תסביר לי, ציפי לבני. תסביר לי את בוגי. אגב, ציפי לבני באותה סיטואציה, שאני זוכר. מה לא עושים? וככה עושים את ציפי לבני? היית מרבה. לא ריחמנו פה בחמש דקות על בוגי יעלון. אנשים מייחלים שהיא תחזור. רגע, לא ריחמנו פה ועשינו את הדרות לבוגי יעלון. אנחנו פה באולפן הזה. רק פה באולפן הזה. תודה, פרסומות. אוהב. תודה שחזרתם אלינו. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו נמשיך בבקשה. אז היום שמדינת היהודים יבוא בית המשפט ויגיד שמותר להכניס חמץ, מחר אני מאמין שהפסיקה תהיה לאסור ברית מילה יהודית, מחר יגידו תאכל ביום כיפור, מקווה שבגולה לא ילמדו מכך, ומחר יאסרו שם את השחיטה, ויגידו אם מדינת היהודים לא דואגים לדברים של היהודים, אז מה פתאום שאנחנו נדאוג להלכה היהודית? טוב, היה סטטוס קוו שלא מכניסים חמץ בפסח לבתי חולים, בא בגץ, קבצ'ש את הנייר, זרק אותו לפח, ומותר להכניס חמץ בפסח. זהו, פשוט. בבקשה, אדוני. תשמע, אני קודם כל חושב ששופטי בגץ בחיים לא מגלים כזה אפס רגישות כלפי דתות אחרות. תמיד כשזה פתאום נוגע להלכה היהודית, המסורתית, כן, ולא מדובר פה בעניין של חרדים וחילונים. רבותיי, אנחנו מדברים פה על כך ש... אחוזים גדולים, אתה יודע, אני לא רוצה לנקוב סתם באחוז גדול, אבל היו סקרים שדיברו על 80% ומעלה מהציבור הישראלי ששומר על העניין הזה של חמץ בפסח. והולך בגץ ובדלת האחורית מכניס את הסיפור הזה לתוך בתי החולים, כאילו מדובר פה, אתה יודע, אפילו בבני ברק, תחשוב על הסיטואציה הזו. יש שם בית חולים מעייני הישועה בבני ברק. זה עיר שהיא חרדית נטו, פרופר, לכל דבר בעניין. מחר, בפסח הקרוב, יוכלו במעייני הישועה בבני ברק להכניס חמץ. עכשיו אני אגיד לך עוד משפט אחד ברשותכם. יש גם התנהלות שהיא לא נכונה מהצד הדתי, מהממסד הדתי החרדי, מהסיבה הזו שהיה אפשר להגיע לפשרה באמצע הדרך, ושברו את הכלים בשלב מוקדם יותר. איזשהו בוטקה שישימו בכניסה לבתי החולים, היה אפשר להגיע לפשרה כדי להימנע מהסיטואציה הזו שאנחנו נמצאים כרגע. אורי, אני מבין שיש כבר עתירה בדרך כדי לעתור שגם בצהל יהיה מותר להכניס חמץ? סליחה, לא הבנתי את השאלה. אני מבין שיש עתירה בדרך שגם בצהל יהיה מותר להכניס חמץ בפסח. אני לא בקיא בעתירות של ישראל חופשית. אני אגיד את הדבר הבא, אבל אני שומר פסח כהלכתו, הבית שלנו בפסח יכל יקי לבוא לאכול בכיף. יחד עם זאת, אין כזה דבר סטטוס קוו בנושא אי הכנסת חמץ לבתי חולים. זה המצאה שמתחילים פתאום התחילו לחפש בתיקים של אנשים. גם לא מדובר על הכנסת חמץ לחדר האוכל או למנות שהחולים מקבלים, אלא מדובר על הכנסה של משפחה שבאה לאדם מאושפז, במצב לא נעים, שרוצה קצת נחמה בדמות של אוכל או דברים כאלה, את זה רצו למנוע. אין עם זה שום איסור הלכתי. תקרא את אבישי בן חיים, מה הוא כותב על הדבר הזה. שום איסור הלכתי, זה סתם עוד פעם להיכנס לתיקים של החילונים, לתיקים של הלא יהודים פה. זאת מדינת העם היהודי, אבל זאת לא מדינת הלכה יהודית. ככל שתהיה יותר כפייה, זה יהיה יותר גרוע ליחסים בין כן, חרדים וחילונים. טוב, פליישמן בבקשה. תראה, הדבר הכי עצוב כאן זה ש... וזה גם החטא הגדול פה של בגץ, זה שמנעו מה... זה הכרעה שצריכה להתקבל בחברה הישראלית, בין נבחרי הציבור, הרבנים, נציגים של הזה, והיה אפשר להגיע פה לפשרה בקלי קלות. אבל בגץ, כמו בחוק הגיוס, כמו בעוד הרבה דברים אחרים, כל העתירות על האירועים נפרדים ושירה נפרדת ולימודים נפרדים באקדמיה, לא רק בבגץ, זה היה בעוד כל מיני בתי משפט, הם תמיד מתחייבים להתערב עם הרגל שלהם. אגב, לא אני אומר את זה. קראתי את ההחלטה של השופטים, השופט ניל הנדל.
פשוט כותב את זה בפירוש, בדעת מיעוט. חברים, בואו לא נכריע במקום שהציבור הישראלי צריך ויכול להכריע בו. ופעם הכרענו בדברים האלה, וצריך להפסיק להתווכח עם הדברים האלה. הכרענו, ההכרעה הייתה שלא מכניסים. זאת הייתה הכרעה. אבל תגיד לי, אבל למה שחרדים שנמצאים בשלטון כל כך הרבה זמן, גם לא התפשרו קצת? מה זה לחטט לאנשים בתיק, בכניסה לבית חולים? שום סטטוס קוו, אנשים מתקוממים על זה. אורי, אני אשים אותך בפינה. יש הבדל בין דברים שאפשר להתפשר ודברים שאי אפשר להתפשר. חרדי לא יכול להתפשר על זה שבן אדם יישב במיטה לידו בבית חולים ויאכל חמץ בפסח. אז שיבקש ממנו לא לעשות את זה. לא, שנייה. זה לא צריך להיות בחוק. לא יהרוג אותנו. ואגב, הוא כן יכול להתפשר. שנייה. לא יהרוג אותנו שבוע לכבד אנשים שמאמינים ושומרים, ולא להכניס חמץ. את לא מושפזת, ואת לא יודעת מה זה המצב הזה. אורי, אפשר לדבר? אתה לא נותן... טוב, אירוע שקרה בקדומים. הכותרות היו שמח"ט גולני חטף אגרוף בפנים מאחד המפגינים שם. האיש היה בתוכנית של הראל ובועז לפנינו ודיבר, בואו נשמע מה הוא אומר. הם לקבוצת הנערות עם עוד כמה חיילים, ואת אחד החיילים נוגע באחת הנערות, בצורה שלי לפחות הייתה נראית לא הולמת. ניגשתי אליו, אמרתי לו, תעזוב את הבנות, אל תיגעו בבנות. והוא בחר להדוף אותי ולדחוף אותי, לא הייתה לי ברירה. קפצו עליי 4-5 חיילים, ואחרי זה גם יותר, כפי שאפשר לראות גם בסרטונים, הרביצו לי, קראו לי את המסכה, לא אגרוף ולא שום דבר. צר לי, לא קונה את זה. לא קונה את זה שנגעו בצורה לא הולמת בבחורה, כאילו שהיה שם איזה קטע מיני, שמעתי שהכותרות היו... וגם אם שהוא חשב שהוא נוגע בצורה מינית או לא ראויה בבנות. אני לא קונה את זה, סליחה שאני אומר, לא מבין את כל הבלגנים האלה, לא מבין את ההתפרעויות האלה, לא משמאל ולא מימין, ונמאס לי מההתנהלות הזאת כלפי שוטרים וכלפי חיילים. סליחה שאני אומר את זה, זו דעתי, כן. אגב, בהפגנות של חרדים יש הרבה את הסיטואציה הזאת שהמשטרה בכוונה תחילה מביאה שוטרות לאזור כדי להתנגח עם המפגינים, כי הרי יש את האיסור נגיעה. וגם כשמגיעה סיטואציה ששוטרת מגיעה למפגין חרדי ותופס אותו, מנסה לעצור אותו, מנסה לעכב אותו, אתה לא רואה המון של חרדים באים ותוקפים אותה, נכון? מילולית, וזה גם לא בסדר, אבל אף אחד לא מרים עליה יד כמו שהיה במקרה הזה. לא, רגע, דבר ראשון צריך להגיד שהוא מכחיש גם בתוקף בכלל שהיה שם אירוע אלים מול הקצין הזה. אז את יומו, את חזקת החפות שלו, צריך לשמור לו, הוא גם אמר שהוא מוכן ללכת להיבדק בפוליגרף על זה. ושהוא יגיש נגדם תלונה. אז אני לא יודע אם האירוע היה, אבל בזה אני מסכים איתך. אגב, ישב כאן איתי זר, שהוא מראשי נוער הגבעות, וגם אמר את הדברים, חברים, צריך להתחיל להירגע, וצריך להתחיל להירגע מהר מאוד, והאלימות היא מחוץ לתחום, וכן, יש שם בעיות בשוליים של נוער הגבעות, ומה שנשאר מהם בעצם, ואותם אנחנו מוקיעים, ומחוץ למחנה שלנו, והפגנות האלה במיוחד בסגר, עם כל הכאב והטרגדיה, ושאנחנו רוצים שיבדקו לעומק את סיפור אביה סנדק, עצרו הכל, שבו קצת בבית, תנשמו אוויר, ואז נדע, נוכל גם לדאוג שתהיה חקירה אמיתית. אופיר. אני גם אם הם נגעו בבנות בצורה לא הולמת, שאני לא יודעת, לא הייתי שם, אתה לא לוקח את החוק לידיים ומתחיל להרביץ למפקד סיירת גולני, זה לא מתפקידך, לא ממקומך. ואני חייבת להגיד שבתור מתנחלת גאה מאוד, לי זה כואב לראות את הדברים האלה. אנחנו הולכים ומפגינים, ויהודי לא מגרש יהודי, ואיך החיילים עושים ככה, ואז הולכים ומרביצים להם, ובסוף זה משליך עליי, ועל 99% מהמתנחלים שהם אנשים נורמטיביים, אוהבים את חיילי צה"ל, אוהבים את שוטרי משטרת ישראל, ובסוף אנחנו מצטיירים כאיזה מפלצות אלימות. אז הגיע הזמן באמת, כמו שאמרו אנשים האחרים בפאנל אוקיי. הזה, להוריד לעבוד. אורי, נשמע אותך לעבוד. בהזדמנות אחרת, זה עניין פנימי שלנו, בסדר? בואו נמשיך הלאה. אמרתי שיש כמה פקידים ומשפטנים שיש להם בעיה עם זה. יש להם עד הרביעי לשני להגיש את הרשימה להיבחר לכנסת. אם יבחרו לכנסת ולממשלה, הם יוכלו להחליט אחרת. עד אז החלטה היא שלי והאחריות היא על כתפיי. ואם היועץ המשפטי לממשלה פוסל אותה? אני לא יכול לפסול אותה. זו החלטתי, אני מוכן לעמוד מאחוריה בכל פורום ציבורי או משפטי. גם אם הוא אומר שניתנה בחוסר סמכות. אז הוא אומר, מי הוא? היועץ המשפטי לממשלה. אז הוא אומר. אורי, בבקשה.
קודם כל, רק אני רוצה להגיד על האייטם הקודם, נראה לך שאני אשתוק עליו. קודם כל, אני מצפה שסמוטריץ' יגיד, כמו לאייט תמימי, שיראו לו בפיקה של הברך. ודבר השני, מה שאיתמר אמר, שנוער הגבעות, שיפסיקו, נוער הגבעות זה תרבות של אלימות. עד כאן לאייטם הקודם. לגבי אמיר אוחנה, שבצורה גם מגעילה, מה שהוא רוצה לעשות, פשוט, אנשים בני 60 ומעלה, אסירים, אגב, אני מכיר אדם בן 60 ומעלה שעלול להיות אסיר בעוד שנתיים, שלוש, ארבע, אז הוא כאילו לא יכול להיות עם כלל ישראל בגלל שהוא אסיר, כי הוא עשה כמה עבירות, לא לקבל את החיסון, גועל נפש, מגעיל, ואין דבר כזה בישראל להגיד, אני לא מקבל את הנחיות היועץ המשפטי לממשלה. יש פה עדיין חוק, הוא עדיין לא טראמפ. יש פה חוק, יש פה דמוקרטיה, ואתה תראה איך יפה מאוד הוא יחסן את כל האסירים, אחרי שכל, כולכם תגידו, מחיאות כפיים וכל הכבוד. קודם כל צריך לומר, שאני לא בטוח שזו הסמכות של אוחנה, כי יש ועדת תיעדופים שהיא זו שמחליטה מי מתחסן קודם ומי לא מתחסן קודם. אני כן רוצה להתייחס בעניין הזה של אוחנה, שסוף סוף בא שר ואומר, כן, אני רוצה להחליט, אני הוא זה שרוצה למשול, כי זה מה שהציבור ביקש, ואותי הציבור שלך, ולא את היועץ המשפטי מנדלבליט. אני כן חושב שהסגנון היה יכול להיות קצת יותר עדין, זה לא היה צריך לבוא בזלזול כזה, מי הוא? אנחנו לא נמצאים בסוף באיזה קטטה או תגרה בשכונה, שאנחנו מחפשים לחסל חשבונות עם האויבים שלנו. אופיר, אצל אוחנה ככה זה. נו באמת, קודם כל הסגנון לא היה כזה גס כמו שהם מנסים לעשות מזה. ובסופו של דבר אני מסכימה עם אחד הדברים שאמיר אוחנה אמר בטירוף. הוא אמר, היועץ המשפטי לממשלה הוא יועץ, הוא לא קובע, מה שהוא אומר לא אוטומטית הופך לחוק ונרשם בספר החוקים של מדינת ישראל. לא, הוא צריך לחזור לבית ספר למשפטים. זו פרשנות משפטית של היועץ המשפטי לממשלה שתפקידו לייעץ לדרג המדיני. אוחנה הוא הדרג הנבחר ולכן הוא יכול להחליט, הוא מקבל את ההצעה הזו. אבל זה לא נגד החוק, תראה לי חוק שכתוב. עמדת היועץ המשפטי לממשלה, זו פרשנות החוק המחייבת לפי הסדר והחוק במדינת ישראל. אוקיי. זה לא החוק. רגע, מה קורה אם היועץ המשפטי לממשלה אומר שהוא רוצה להרוג את כל הג'ינג'ים? מה עושים אז? אם היועץ המשפטי לממשלה... רגע, אני אשאל אותך שאלה. אם היועץ המשפטי לממשלה... המשפטי לממשלה... רגע, אורי, תן לי לשאול שאלה, אבל. גם אם נתניהו חס וחלילה יעשה, הוא יהיה בן אדם. לא, אורי, הנה השאלה. אם אחר היועץ המשפטי לממשלה אומר לנתניהו, אתה חייב לספח את כל שטחי יהודה ושומרון. חייב? אבל הוא לא יגיד דבר כזה. למה לא? למה לא? איך אתה יודע? ואם יגיד, ג'אנטי, אני רק רוצה את זה. שאין לך תשובה. נו, חשבתי לך תשובה. וחוות הדעת שלו הן מחייבות. אני רק רוצה לציין שאורי אמר באייטם הראשון שהוא אף פעם לא מדבר מפוזיציה. אז שימו לב מה קורה פה עכשיו. הפוזיציה שלי היא שלטון החוק. וסדר החוקים הישראלי. ברור, אתה שלטון החוק, אתה עד הסיפוח. השמאל אף פעם לא בפוזיציה. הוא גם לא מגזר. הוא המיינסטרים, הוא ואני אשמח גם אם תוכל להפנות אותי לחוק שטוען שחוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה מחייבת, כי אין חוק כזה בספר חוקים במדינת ישראל. יש פסיקה. מי צייץ? מי שהביא לביטול זימונו של קלמן ליבסקין למח"ש הוא היועמ"ש מנדלבליט, שגילה על ההחלטה רק בעקבות הסערה. העניין נבחן שוב, ואיזה פלא, עדותו של קלמן התייתרה. מח"ש היא פארסה, אמון הציבור ברצפה, אין כמעט כתבי אישום, אין חקירות בכירים, אין פעילות משמעותית, אין מי שישמור על השומרים. טוב, אחד השוטרים בסיפור של אהוביה סנדק, זכרו לברכה, פרס את משנתו אצל קלמן במעריב, ואז מח"ש זימנו אותו, היה דיווח שעצרו אותו, זימנו עצרו, אותו, עצרו אותו, זימנו אותו למח"ש בעקבות הדבר הזה, ואז נוצרה איזו סערה, ביטלו לו את העדות. לא יודע, מה קורה פה? א', לקלמן כמובן שלא היה צריך לזמן לשום דבר ועניין. הוא לא עשה כלום, הוא לא צריך למסור עדות. ובעניין הזה אני אזכיר שהמשטרה דווקא סימנה לעדות די הרבה עיתונאים שעומדים גם להיות עדים בתיק 4,000. אז אני לא בטוח שזה כל כך מפריע לכולם שעיתונאים עושים עדות, לי כן, כשכולם עושים את זה. מה שכן, השוטר הזה, מה לעשות, צריך לכל... לא יודע אם צריך לעצור אותו, זה מוגזם. אבל לכל הפחות לעמוד לדין, וצריך להיות מוגש נגדו כתב אישום, הוא שיבש הליכי משפט בכל צורה ועניין. אם אני מחר יושב בחקירה במשטרה, ואני אצא מהחקירה במשטרה, ואז אני אלך ואני אדבר עליה ואגיד בדיוק מה היה שם, אני אעצר על שיבוש הליכי משפט, וזה מה שצריך לקרוא, וזה הסדר הקיים. על קלמן? נו, אין שאלה. אבל זה בדיוק הסיפור. תגיד לי, באיזו מדינה היועץ המשפטי לממשלה יודע רק בדיעבד שמזמינים עיתונאי, גם אם זה לעדות? שמע, אני זוכר את הימים שבהם ישבתי בחקירת להב... במדינה שבה הוא מאשר פתיחת חקירה נגד ראש ממשלה בעל פה. במשך 10 שעות, בחקירת משטרה בעזרה, רק כי המשטרה רצה לדעת מקור על איזושהי ידיעה שפרסמתי. ובסיפור, בסופו של דבר,
זה הקלות שבה המשטרה פועלת לא רק נגד עיתונאים, אלא גם נגד אזרחים, ולרוב, לא בכל המקרים. מתברר שמדובר באנשים חפים מפשע, סתם, כלום. טוב, אוקיי, בואו נצא להפסקת פרסומות אחרונה, כי תכף 10 וחוזרים אליכם. ביי, צ'או, אוהב. טוב, יש עדכון שבוגי הדיח את המספר כלשהו אצלו הערבי, העורך דין... זה הרבה בשביל מישהו שרק היום הודיע שהוא רץ עצמאית, וגם מצרף אליו אנשים, ו... טוב, נו, בסדר, בוגי. והגור שם שהוא חשוד בפלילים. תראה, לבוגי זה לוקח 20 שנה, בן אדם הספיק את זה ביום. טוב, עדכנו. אבל אולי זה בגלל שהוא ערבי, ולא בגלל שהוא חשוד בשוחד. יש טיפ קטן, בסופו של דבר, תכניסו גוגל על השמות שאתם רוצים לצרף למפלגות שלכם, זה הדבר הכי פשוט היום. טוב, אוקיי, כשתרצו להקים מפלגה, תזכרו את זה. בואו נמשיך. איזה שבוע, שבועיים, המחאל אהוביה סנדק, זכרו לברכה, שחסמו את הכביש. תוך דקה הגיעה מכתזית ועיפה אותה מהכביש. דקה. פה אנחנו רואים את מחאת השמאל. הולכים, חוסמים את הכניסה לעיר, צעדות וזה. לא יודע, אורי, אתה מרגיש נוח עם האפליה הזאת? אני לא אוהב שיש אלימות משטרתית באף מקום. לגבי ההפגנות למען אהוביה סנדק, שאני תומך ותמכתי פומבית בפתיחת חקירה... מיידית של מחש לגבר. אתה לא עונה. היה שם אלימות, אתה עצמך הראית, אני ראיתי בערוץ 20 שוטר עם אבן בראש ודברים כאלה. אין דברים כאלה בבלפור, מה לעשות? לא, רק כאילו פורצים את המחסום ומסתערים. גם זה לא היה, גם זה פייק ניוז. הראות סרטון, לא, אבל אורי, החרדים שחוסמים את הכביש בכניסה לירושלים, מביאים להם מכתזיות ובואש. אז תסביר לי מה ההבדל, למה זה לא אותו דבר? אבל אני נגד מכתזיות ובואש. זה לא צריך להיות הפוך. זה צריך שגם שם לא יהיה וגם שם לא יהיה. ואיפה שיש אלימות קשה, למנוע אותה, זה הכל. טוב, אני חושב שזה לא הפעם הראשונה, וסליחה שאני, אתה יודע, פה נמצאים באייטמים שכל היום צריכים לדבר נגד המשטרה, אבל במחוז ירושלים זה בעיקר קורה שתמיד ישנה אפליה בין חרדים ומתנחלים ודתיים לבין מפגיני שמאל. אתה רואה את זה אחד לאחד בכל ההפגנות השמאל בחודשים האחרונים. איך פתאום המשטרה מגלה... סובלנות אדירה כלפי המפגינים במעון ראש הממשלה, מה שהיא לא עושה, ואני מסכים עם אורי, זה גם צריך להיעשות בהפגנות של החרדים ושל הדתיים ושל נוער הגבעות או מי שזה לא יהיה. אם אתה מתנהג בהפגנה אחת ככה, תתנהג גם בהפגנה השנייה ככה, חד משמעית. איתמר, זה לא צריך... שאלת אותו שבוע שעבר, אתמול בזמן שנתנו להם לחסום את הכבישים ולשבש בפעם המי יודע כמה את החיים של האנשים שגרים שם, פינו את האנשים שהיו בכניסה לירושלים, שהיו בהפגנה של אהוביה סנדק. אבל מה זה משנה שאנחנו רואים את התמונות האלה של אנשים בזמן שכל, באמת, כל המדינה, רוב האזרחים קשובים לסגר, עוקדים יד ביד, בלי מסכות, בלי ריחוק, בעצם שמים איזשהו איבר על כולנו ביחד, כי לא מעניין אותם שום דבר. והסיבה שהם יכולים לעשות את זה, זה כי הם יודעים בדיוק כמונו שהם פריבילגים שאף אחד לא ייגע בהם, ומה שמותר להם אסור ליתר. אגב, טוב. אתה יודע עוד כמה אנשים בגלל ההפגנות האלה הולכים ועושים שימוש בהפגנות כביכול בשביל לצאת מהבית בזמן הסגר, כשהם לא בכלל בדרך להפגנה? ברור. טוב, בואו נמשיך. מצייץ. בתיה גלעדי, הסרט של אורלי וגיא הוא פייק ניוז מקצועי. למה מקצועי? כי עשו אותו אנשים שמבינים בטלוויזיה, בשואו, בהעברת מסרים, פחות עיתונות, כי כל דבר שם ניתן לשלול בבדיקת עובדות של סטודנט לתקשורת שנה א', העובדה שהם כבר פרסמו תחקיר על כמה מסוכן טיפול כימותרפי לחולי סרטן, אמורה להרער אתכם יותר. טוב, מדובר על סרט של אורלי וגיא, שהם עשו על כאילו נגד הסגרים, לקחו את כל חבורת הפרופסורים והכל סבבה, ועשו איזה מישמש של עוד פעם להרער את זה שלא צריך סגרי ואפשר להסתדר בלי. לא יודע, מה יש להגיד על זה? נו, החבר'ה האלה קיימים, קודם כל זה כבר יפה. אורלי וגיא חברים אישיים שלי, ויש קורונה חברים. העולם כולו סגור בגלל הקורונה, יש קורונה. תעשו מה שצריך לעשות, תשמעו לסגר, תשימו מסכות, תשמרו על מרחק. יש קורונה, תפסיקו לקשקש, די. לא, באמת, זה מאותה קטגוריה של יורם לס. עדיף פשוט לשים על מיוט ולהעביר הלאה. האנשים האלה לא צריך לתת להם זמן מסע, לא צריך לתת פתחון פה לדברים האלה.
אגב, ראיתי שהם מגישים תביעה נגד שרון אלרועי פרייס, שאמרה שהם מכחישי קורונה. אני דווקא אהיה מאוד משועשע מהמשפט הזה, כן? כן. טוב, בסדר, יאללה, בואו נתקתק. אני ראשון, סבבה, טוב, זה הפעם השלישית שיוצא לי לעשות את זה באולפן הזה. השבוע יש לבת היפהפייה שלי, עמית, יום הולדת 14. בדרך כלל אני קצת מחמילה וזה, אבל השנה, עם כל הקורונה, בזמן שאנחנו היינו צריכים לצאת לעבודה, טיפלה באחי הקטן הרבה יותר טוב מאיתנו, סדרה לו את הזום, סדרה לעצמה, ואנחנו גאים בה ואוהבים אותה. ואני מקווה שעד שנה הבאה אני אהיה קצת אולי במקום יותר בכיר, ואני אצטרך לעשות את זה כאן. מזל טוב. אני רוצה לדבר על נושא שלגמרי שכחנו ממנו. בין הקורונה למשבר הכלכלי, שכחנו מזה שיש לנו בנים שמוחזקים היום בעזה עדיין. ארבעה בנים ישראלים שמוחזקים שם על ידי חמאס. ומרגיש לי שבין כל תרדות היום-יום והמגפה פשוט שכחנו מהם. אז אני אנצל את החצי דקה הזאת כדי להזכיר אדר גולדין, אורון שאול, אישם אל סייד ואברה מנגיסטו עדיין שם, והם צריכים אותנו ורוצים לחזור הביתה. טוב, אני בעיקר רוצה לדבר עבור אזרחי מדינת ישראל, ומקווה שמשטרת ישראל שומעת את הדברים האלה. כי בימים האחרונים, בימים של סגר הכי מוצדק שיש בגלל התחלואה הגבוהה, ישנם מחסומים פרוסים ברחבי הארץ. אבל כשאתה עובר במחסומים האלה, אתה רואה קבוצה של שוטרים מאוד נחמדים, מאוד אדיבים, יושבים תחת סככה או מטריה כזו שמגנת עליהם מפני השמש או מפני הרוח והגשם. צריך להודות להם על עבודתם, אבל אם אתם לא באמת עושים שם שום דבר, אז בשביל מה המחסומים? תוותרו עליהם מראש. אני רוצה לדבר על התופעה של בחירות 2021 א', וזה מפלגות הטסטוסטרון. כל גבר שמרגיש קצת יש לו אגו, שלח, זליחה, בוגי, דני אתון, הולך, מקים לו מפלגה. מצד שני נשים, נגיד כמו ציפי לבני, שבוחנת אולי כניסה, היא בוחנת ושוקלת, האם היא באמת תשפיע, האם לא. זה ההבדל. חבר'ה, מה שאנחנו צריכים זה הרבה יותר מפלגות בראשות נשים, וקצת פחות אגואים גבריים, קצת פחות. טוב, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר פליישמן, תודה ליאקי אדמקר, לאופיר דיין ולאורי זקי, תודה לכם שם חברים בתל אביב, בעשר וחצי עדן הראל עם אסי בוזגלו, ואחרינו גיל ססובר עם רגב עוד. שלום גיל ססובר הפטריוטי, מת לכם מה נשמע, אוהב דקל.